מגיע לכמעט. תקפיזיתי! לא מבטיח בכלל! לא מבטיח. תקנו לי בשר. בום בום. סליחה יפה שלי. תגידי את זה בצורה נורמלית? די. ארנן בבית. אין דבר כזה שניצל בשרי. לא? אני לא יודעת מה זה, אבל לא אוהבת את זה. ואת לא יודעת הרבה דברים. מה שלי בפגרה? בפגרה. פגרה! אני לא יודעת להגיד את זה מדויק. במבה! טוב, אבל גלידה השלירדה. עדיין לא סיימתי, וואי, מתי תהיי מוכנה? אני אגיד לך, לא סיימתי. זה מלא גם טבעי. מה קורה שעולות? עוד. טוב, אני יצאתי לפני. בת עושה סלט. אני רואה שהוא בן אדם רע. אני מתיקה לשנור. שנור, יש לו מסתכל עלייך. לא לקריז. כרזו, שהוא שבקריז, על שיב, צורה מודעת לעצמה. קרינג'ר. שוק שלי שוק. את המשפט הזה שהוא חשוב העיקרי שלו לא תגיד קודיו ושהוא קריד. מה אתה אוכל עכשיו? לי דובון ביי שקריד אבל חמוד. ואל תבמיר בוא נפסיק לעלייה תהיה לך מתנות. מזל טוב אמיר. מה? מזל, אליה תגיד מזל טוב אמיר.